אבא מצא לך שיתוף. אמרתי אלה, מה? הוא זקן, לכושר בית. מצא לי איש בן 40. מהבית לעבודה, מהעבודה לבית, איש טוב. זקן. ככה אני שווה אצלך אמא. התוצר שלי, רבקה. אבל אבא שלך צריך אבא כזה. רבקה. איזה שזה מבעבודה, שרים שירים וצוחקים, איזה אהבה יש. ורוב צחוק אחותה שברה פה. ועוד אמרו שיהיה במזל. אף אחד לא צעק אליה. ופה אסור לשיר, ואסור לרקוד, ואסור ואסור, אז שאלה... שמענו אותך. שבוע עברתי מאחורי הגב שלי, ישב כאן, ובמקרה החזקתי סכין. רוצה לדעת מה התחשבתי לעשות? לא! אני הולך. אל תשבי פה! רוצה להיות שיתוך מוצלח? יש לי משהו לדבר איתך. היום בבוקר! הלכתי למשרד של הבית ספר. לא שמעו שם על אחת רבקה אברבנאל שעובדת איתם בחופש. מה אומרת על זה רבקה אברבנאל? הייתי מוכרחה להגיד ככה. מוכרחה לשקר להורים שלי. לא רק מה בעצמה, כיסוי חלה מדבר שקר טרחה. לא רציתי לשקר באמת של... ואיפה מסתובבת רבקה אברבנאל בזמן שהיא משקרת שכאילו הולכת לה לעבוד במשרד של הבית ספר? אני לא עושה שום דבר רע. אני הולכת בעניין השירות הלאומי. מה זה? אני יש לי תוכנית של הממשלה שקוראים לה שירות לאומי. מה זה? הולכים שנה לבודד או בקיבוצים על יד הגבול או ללמד ילדים בעיירות פיתוח. רחוק מהבית. כן, רק מקומות רחוקים מהבית בתוכנית הזאת. את רוצה ללכת רחוק, רבקה? מה, לא טוב לך בבית של אמא שלך? אני רוצה לראות קצת את העולם. יש אנשים חדשים. בכל החיים שלי הייתי פעם אחת אצל דוד רפאל בטבריה וכמעט לא יצאתי מהשכונה. ואני רוצה לרקוד. לרקוד. איך אני אגיד את זה? אני אף פעם כשאני רוקדת. ואני רוצה ללמוד באוניברסיטה. עוד לא החלטתי מה ולעשות משהו. משהו עם החיים שלי, משהו אמיתי, חשוב. אז זהו, אנחנו קבוצה שלנו. מה לעשות עם קבוצות? איזה יופי. אנחנו קבוצה שלנו. וכולם משקרות להורים שלהם שכאילו הולכות לעבוד במשרד של הבית ספר. אנחנו שש. חמש משקרות, אחת מרשינה. אנחנו רוצות לעשות שירות לאומי במקום צבא. תלכי לצבא של החילונים, רבקה. זה שירות לאומי, במקום צבא, בלי מדים ובלי מפקדים. רוצה לפגוש את החברות שלי, אמא? הבת של נוריה? תלך הבת של נוריה להציל את הקיבוצים, את לא! למה לא, אמא? זה רק ללמד ילדים בקיבוצים. ילדה צריכה להיות על יד ההורים שלה עד שמתחתנת והולכת לבית בעלה. להיות מלכה בתוך ביתה. על פי החוק של מדינת ישראל, מי שבן 18 הוא בגיר. על פי החוק של אבא שלך, את לא עושה זה מהבית. כבר התחלת לשקר לנו! ובכלל, מי שהולכת לחילונים היא נסת מופקרת. מה את רוצה, אמא? שאני אהיה כמו הנערות שאני רואה כאן? חצי שנה אחרי החתונה כבר יש להן בטן, ואחר כך קבורות בשכונה לכל החיים. אבא שלך רוצה בשבילך רק טוב. אבא שלי גם רוצה שאני אלך לעבוד אצלו בחנות, שיהיה תחת העין שלו כל היום. את באמת טוב שמישהו ישים עלייך עין. חוץ מזה, מה רע? ידה, עוזרת לאבא שלה. לא מעניין אותי למכור קמפיות. אצלנו לא עושים מה שמעניין. אבל על ידו 10 דקות ונעשית משוגעת מעצבים. תלמדי לחיות עם זה. רגלי. כמוך אימא. רוצה שאני אהיה כמוך? רוצה שתכירי אנשים, שתמצאי חתן. שמעת מהחתנים. הזמין את שאלתי על סעודת שבת. כדאי שתדעי. סעודת שבת מחר? אני אכין סופרית. למה את משתפת איתו פעולה נגד אימא? רבקה נשרפות לי העיניים. אימא. אימא. Ha ha ha!
בני יצחק, אתה יודע מה אני הולך לעשות לך עכשיו? כן, אבא, אתה הולך לשחוט אותי. אלוהים, סיבה עליי. אין לי טענות אליך, אבא. אם אתה צריך לשחוט, אז תשחט. צריך לשחוט? אני חושב שאין רגע. אתה לא צריך להשחוט על עצמך. פשוט קום ותניף עליי את הסכין. אני עושה את זה רק בתור שליח של אלוהים. בטח שבתור שליח, אבא. קום לך בתור שליח, ותניף את הסכין בתור שליח, על בנך יחידך, אשר אהבת. מאוד יצחק, תכביד על אביך בסכן, תעשה לו מצב רוח. כן, שלא יספיק לי גם ככה. מה פתאום להכביד, אבא? קום לך בשקט, לחסל בתנועה אבהית אחת את בנך האומלל. אני יודע, אני יודע. הכי קל זה להאשים אותי. אין דבר. תאשים את אביך, הגלמוד. מה פתאום להאשים, אבא? הרי אתה רק שליח של אלוהים, לא? וכשאלוהים אומר לך לקום ולשחוט את הבן שלך כמו כלב, אתה מוכרח לרוץ ולשחוט. יופי, יופי. זה באמת מה שמגיע לי בגילי. תטיל עליי את כל האשמה אם זה רק נוח לך. עליי! אבא זקן, ואתה שוש שלך, שמוכרח בגילו לתפתך על ההר, לעבוד אותך למזבח, לשחוט אותך, ואחר כך לספר הכל לאימא. שאין לי מה לעשות בגילי. אני פשוט מבין אותך, אבא. אומרים לך לשחוט אותי, לנתק במו ידיך את המשך השושלת שלך. לשטוף את הידיים שלך בדם עצמך. אני מוכן. בבקשה, תשחט אבא, תשחט! ככה, בן יקר, שחקים ברגשות של אבא, שעוד מעט תהיה אב שכול. תשבור, תשבור לי את הלב, בן מחונך שנותן כבוד להורים. תסתכל עליי בעיניים גדולות שלך, בן חפיף. קצר, קצר לאביך הישיש, והנתון מצוות הגזרה. את השנה, שנתיים האחרונות שלו, תראו לו לחיות אחריך. אני לא מבין אותך, אבא. אם אתה מוכן לרצוח בדם קרותי את בן הזבונים שלך, את ילד שעשועיך שקיבלת בדרך נס בגיל 90, את הנחמה היחידה שלך בחיים, אם אתה מוכן, אז אני האדם שאגיד לך לא. אומרים לך לשחוט, אז קפוץ על הרגליים ושחט, ושלא יהיו לך חלילה שום נקיפות מצפון. כי מה בסך הכל קורה פה? שוחטים ילד קטן וחלש? מה זה כבר ילד קטן וחלש? מה זה לשחוט? מה זה ילד? בייחוד ששוחט הוא אביו, והוא שוחט מוסמך, ונוסף לכך הוא רק שליח של אלוהים? טוב, אבא, קום. הותקע לך את לאו המאכלת והבשר הצעיר שלי, בזמן שאני, דם מדמך, ועצם מעצמותיך, מקרטע ברגליים על המזבח, ומפרפר פרפורי גסיסה האחרונים. נו, אבא, אמרו לך לשחוט? תשחט. כן. כן, מה אפשר לעשות? נולדתי להיות קורבן. אני קורבן. מה הגמול שאתה מקבל אחרי כל החיים והנשמה שאתה משקיע בבנים שלך? יריקה פרץ. למה לא לרקוד לי על המצפון אם אפשר? למה לא להוריד אותי באגון שאולה, שאני מנסה בסך הכל למלא את מה שנגזר להם מהשמיים? למה לא בעצם? אדם זקן, תשוש, עם רגל אחת באדמה. אז אולי יצחק עלי בן נאמן. אולי פתאום תקום מן המזבח ותברח. אולי תתן לי לרדוף אחריך עם הברכיים הכושלות שלי. או אולי גם תחטוף לי את הסכין. אה? למה לא? אולי תיקח את הסכין ותשחט אותי. תשחט. תשחט את אביך החלוש זהו. בדיוק. תשחט אתה, בן הרחום וחנון. תשחט אותי, אבל את צדיק. הרוג את אביך השודד. הרוג אותו. תשחט, אבל אין הרופא. תשחט. בור את אביך היחיד מנוול. תחדוך, תתי ניום, תביא את הבשר למה מניום. רוצח. שקף. לסוס. קול, קול, אני שומע קול. קום קול, לשקף. קול מן השמיים. מה פתאום קול מן השמיים? לשקף. אני לא יודע, הוא אמר, אל תשלח ידך אל הנער. אני לא שמעתי. אתה כבר מזמן לא שומע טוב. הנה, הנה הוא חוזר פעם שנייה. אל תשלח ידך אל הנער. שמעת? לא. אני נשבע לך. אל תשלח ידך אל הנער. אבל אני נשבע לך ששמעתי קול מן השמיים. לא. אם שמעת, כנראה ששמעת. אני, כמו שאמרת, קצת חירש. 100%.
אתה יודע שמצידי הייתי מוכן, אבל כל זה כל. אני מבחינתי הייתי בסדר. שנינו היינו בסדר. אנחנו היינו בסדר, לא אבא? לא היינו בסדר? הכל נגמר טוב, אבא. למה אתה עצוב? אני חושב, מה יהיה אם אבות אחרים יצטרכו לשחוט את הבנים שלהם? להציל אותם. תמיד יכול לבוא הכל מן השמיים! נו, מה אתה אומר? נלך. זרזיר מצוי. אולי עפרוני? עפרוני? לא, זרזיר מצוי. מדוע אינך אוכל? אינני רעב. לדבר, מלמלמל, מלפטפט. נשקת ופטפטת,
חיבקת וחיבקת. לא הבנתי מילה, אבל זה הרגיש נעים כל כך. פעם ראשונה יש רק אחת? או שזה משפט נורא, אתה נורא. נורא? כן. אני רוצה רק פעמים ראשונות. לא איתך מוכן להסתכן? מפחד, אה? אל תדברי עוד על זה! איזה מין אדם אתה? אתה גבר אתה? ילד אתה? האם רע כל כך להיות ילד? אבל אני אינני אם! אוי, נו, מגיע. זה כן הנערץ שלך, זה הנערץ שלך. אינני רוצה לראות את פניו! תודה! מה שאתה סולח ומה שאתה נותן.